Cada vez que o quê? يلا سبوكي يلا طب ولا انا غير السكافنجر فوق لكاخة تعمل سايك لأخوك هاتشير انا شي יש פה עוד מישהו נראה לי. כן, כן. אבל תסקוונג'ר, אה? Enemy UAV overhead. Vehicle mark. ID to most wanted contract. Cancel that. Bounty contract identified. Last. I'll drive. Strap yourself in. בוא נה, איך רץ המשחק עכשיו, אחי, לבריאות? בוא, אתה צריך לטפס, כן, יאללה. סלאם, תעשה. אפשר לעשות פה לופט, נראה לי לעשות פה בכלל. אין, אין. יש לך? טוב, אז אני לוקח את הזו. מי שמוצא טרוף ירים. שימו לרכב, יפה לדעתי. עליי, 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 על זה שעליי. כן, כן. תבטל את האסימון הזה? אני זורק את האוטו עוד מעט עכשיו הנה על הגב בן, תודה, גמר אותי, אחי, שידי האחרון היה שם על הגג או משהו.
point to the AO. Yeah, I'm gonna be loaded. We should load out here. They have me. לקחתי כל מה שהיה לי. תביא כסף... יא? קח פה לירן חבילה פלטות. ו... קח את זה ואת זה. SMG here. נראה שלא. חרא לא דאוט. Right, I'm going. Copy your mark. Anybody need this? I got a ride for us here. Rod on bounty contract. תכף אני אפיל יריב. יאללה, כמה אני פרשתי. שיהיה לכם לילה טוב, תהנו. לאיפה נסעתם בי, איפה? תבוא. Target sighted. Raj. Friendly UAV over here. לא, זה מה קורה? אלה, עם גוס? You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. אולי יחזיר אותו. אולי מישהו בפלנק? בוא נכנס לפה. Moving here. I'm driving. Let's roll. Taking fire! No! No! ראיתי לך קאבר מאחורה קצת. גדול, גדול. מה, הוא קיבל דם ישר, אחי. אין לו מה לעשות. מה, להביא אותם יעדי או סלפי? Vendor here, might have what you need. אבי? לא צריך, לא צריך. לא רק סלפי, לא רק סלפי. Got a loadout drop inbound. Target has been marked. Kill him. I'll drive. Come on. I'll drive. Hostile dropping into the area. Watch the guys. Stop, stop, stop. Stop, stop. Here, Shaman. Shaman, Shaman, on the gag. Friendly UAV over here. They're coming out here. Out here. Mother, what? Stop, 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 stop. Che chino, cioè, mamma mia.
מה קרה לרדאר? הוא הראה לי שזה מעליי, הוא היה איתי ברדאר. בתוך שיח. נפלו כולם פה? לא, יש אנשים, לא? ראית מישהו? ברבט? 37 מטר שם. Moving. Area's picked clean. Stay sharp. כן, בפני. מה? פעל. אבי, בואו תביא לנו כסף להתרז וזה. אני גם רוצה לקחת הגוסט. Vendor here might have what you need. אתה ירית איתו גם? ירית עליו גם? מה זה? תקנה גם זה? תקנה, תרים את הכסף ליאן. תקנה לך סלף רז, סלף רווייב, ותביא איזה UAV, אבי. תביא את הכסף שלך. תרים את זה. יאללה בוא. קח לירה, תרים את מה שמסומן פה, תהיה כתוב. היי, הורידו אותי. מאיפה? מהיער? תפעילו יביא, הוא בנוק. תפעיל שלוש, תלחץ. היי, הבנתי מאיפה, מהבתים הירוקים שם. מאחורה. פוזישן אסטרייק, תקו. שם איפה שם. או שזה מישהו מרחוק יעני? זה אפילו UAV? פלתי כבר, נכון. פה זה אלה יעני? לא, הם אפילו לא מכוונים. בואנה איזה הדשוט לפנים הם יהיו לי. אחי, גם אותי איפה יעני? זה בא מאיפה שם מפה. הנה משם, הנה מלמעלה שם מאיפה שם. Oh shit. Hello. How far are we? Be advised. Only position is inbound. Yeah.
היה אני יורה כאילו? וואו אחי הוא ממש שם אותי, לא? לא רואה אפילו את ה... HDR לא לקחתי אותו עדיין? אחי, אני אומר לכם, תסבכו אותי עכשיו עם הצליפות האלו. אני רוצה לחסום אולי את מי שבא מפה. באים מפה בדוק. אין מצב שלו. פגוע? שמה צלף, צלף על ההר. קרוב. אני רואה אותו. קרוב, תחת. נפל. נפל למטה אחד. אני לא יודע מי צולף בי. יש שם עוד מי שלכיוון ימין והמטאי. אז זה מאחורה מי שערה במקומה? שמע, אין יכול להיות. אין יכול להיות. בוא נראה למטה. רוץ רוץ למטה, רוץ למטה, רוץ למטה. היי, יורים בי מקדימה גם. כן, כן. שמע, מה הולך פה, אחי? פתאום כולם באו לפה. בוא נביא לך שצריכים לבוא מפה. ראית כמה? אחי, כולם פתאום כל השרת פה, נהי מסי. הנה, הנה, ראיתי אחד. אחי, זה לא נותן בגלל החלון. שמה. 195 סאוטווסט בחנות. הנה הם צריכים לרוץ לפה או שהם בבתים. מהיער סגור גדול לייף. אל תעזור את זה, אתה יודע? הורדת? גדול. נראה לי עוד מישהו יראה להם מאחורה. חכה לירן, אל תרוץ כל כך חזק. הנה, הנה, הנה. כולם פה, כולם פה. כולם שם, אתה לא רואה לשחרר את זה. אחי, יש ביום מעלינו. איזה חרטטן מת. תבור שילדים שם כולם, בואו נאחים, סנייפרים. אחי, הוא חרטטן מת! בנזון אחים, לא, שברתי אותם קצת. באים טארגט מרקט מתאים אליך
יותר מרכזי. היה לי לג אחי, באוויר, מה זה? לא מאמין, בא לי מאחורה אחי, אני לבד. אחי, מאחורה ירו בי גם. סנייפר אחי, כל הזה. בואו, קחו שילדים, אני יכול לזרוק לכם? כן, כן, זרוק. איך אני זורק? אני נלחת סתם ואז על השילדים. זרוק, אני דור רודף. כנראה יברח מאחורה שמי שיחזיק אותו. טוב אתה, טוב אתה. זה טוב, זה מישהו רוצה להרים, אני הולך לדפוק את המסך. תמשיכו לעשות לו. אליכם. אני אומר את זה פה קצת לוט. שבוע טוב. שבוע טוב. שנייה נלך לשים טרופי על המסוק, עכשיו נתראה. לא יודע, בוא בוא בוא, שחר. איפה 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 איפה? הנה הנה הנה. אני זורק עליהם את המסוק, תבואו. בדוק? אחי. מה זה היה? טוב, תקשיב, יש שם מישהו אחד פה, בלייב. הוא פה, הוא פה, פה, שתיבים. אחי, אני לא יודע מה הם עשו. אבא, איזה גברים אחי, אחד פשוט חיכה לי מיטה מאחורה כמו ילד תחת. אבל המטור התפוצץ באוויר, איך זה? לא יודע אחי, פיצצו את המטוס באוויר באמא שלי. איך? לא פגע בהם אחי. עם טרופי. Turn to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom. Hostile down. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Cancel that. Yeah, man, sure,
לא לירן, אבי. Be advised, your teammate got their RT. Their RT be at this time. I'm going to go to the next station. I'm going to go to the next station. I'm going to go to the next station. I'm going to go to תיקח, תעשה לוט שם בינתיים. מה זה, מה קרה? זה הם? אין, אחי, אני בפלש, לא יכול לעשות. כן. מה, שאתה בפלש, אתה לא יכול להרים נשקים, לא כלום? לא, לא. מה, הם נותנים לך לחיות, יעני? כן. מרק את הטארגט. כן. טארגט, right here! וואלה. Come on. תראה מישהו עליהם מהרחוק, אתה רואה את זה? מה זה אחי? באמת אחי, תשמע מי זה הצ'יטר הזה שיורה עליי מ-10 אלף קילומטר אחי? מה? לא, הוא איתנו מה? שיהיה שבוע טוב. איך להביא איזה בירה תכף. שבוע טוב. בירה לא טוב, לא מכיר אותך ככה בירה. אז מה אני אביא עכשיו? מה אפשר להביא? אתה שותה? לא, זה שותה וויסקי עם ה... אני טעם את זה, הפסקתי לשתות יח. אלכוהול עושה, הפסקת? מה אני כבר לא שותה בכלל? טוב מאוד. ואני בעניינים אני חייב, אחי, אין מה לעשות. אלכוהול. אם אתה יכול זה טוב. בירה אם זה קשה אחי. מלא אנשים פה.
שלוש כדור, חכה. שבור, שחר. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. טוב מאוד. יש פה עוד, נראה לי. כך. We got a proper fight. הנה, יש לי פה שיל. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. הנה, הנה, פה עליי. הוא מת. הנה, עוד אחד מאחורה. מת? מת? עוד אחד בחוץ? מלמעלה אני הולך לפה זה. Time to earn your freedom, soldier. תהרוג, תהרוג אותו, הוא נותן לו לייבים. איפה? אה, הוא לא מת? מה זה הזה? טרופי הזה? זה טוב, זה טוב, זה מה שאני שם על הרכב, שאתה לא יכול לזרוק אלף הרכב. איפה שחר? בוא נלך להרוג את אלה של מסביב, בוא. אבי, כנס תעשה לו דיפנה. בוא ליאן, לא. ירו עליו פה, הנה מישהו פתח דלת, עלו למעלה. אתה עצור את ג'יבי, הוא לא עוד. איפה, למעלה או למטה? היי, מאחורה, שחר. טוב מאוד, תרים אותי. הוא בא לנו מאחורה? כן, בסדר, כולם. Enemy UAV overhead. תביא כסף. זרקו רגע כסף הזה. רוצה כסף? בוא, בוא. צריך שילדים. נלך לך פלטה או משהו. כן. נלך לכולם, אתה יכול לקנות שתי חברות. תתחלקו שווה בשווה ילדים. אבי, אני זורק טרופי, לך תשים על הרכב כבר. לקחת? אם ואז תביא כמה, תגיד לי כמה נשאר לך אחרי שאתה. ארבע. אז תן לו, תן לו אחד, אני אתן לו אחד. פול? רגע, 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 רגע. עזבת אותי. רגע. רגע, קח שחר. יאללה, סע, לבאונטי. קח שחר, קח, קח, קח קצת. הביאו לו עוד בסטורת. בוא נראה מהירה עלינו. שבור שם, שחר. הוא לא ראה אותך? הוא ראה אותך למעלה. הוא שמה, הוא שמה.
מת, אבל מישהו ירה על המתחום מלמעלה. תרימו אותי. הוא היה שבור, נכון? זה שסימנתי? גם זה שסימנת וגם השני מתו בעצות, אני לא יודע. יש פה מלא לוט. שילדים אני... גם פה מלא, מלא לוט, מלא לוט, שצלים, זה שנתה, חרי, שניצלים. שניצלים. אני הולך לעשות גם על אור למעלה לוט. אני לא צריך שלא דעתי. אמרתי לך פעם אחרי זה נשים לך רק גוסט שיהיה לך שלא יבוא לך במחפה. לא דעתי אם אתה מקבל גם את הפארק. שלוש דעתים האלה שהיית אמר לך, כן. אז אני אקח, מה זה טוב, ואז אני אחליף את המשקים, לא? ואז אתה צריך גוסט, כן. ויש את הקינג הוא על מסור. הוא נחת פה באזור, אולי ב... הנה הנה רכב, רכב. שבור שם. דיסייבל? ברור, ברור. תקדם אתה רק עם הרכב, תקדם רק אתה עם הרכב, אני ולירן הרכב. הם פה בבניין הכחול, לירן, כן? אוקיי. לא בבניין הכחול, לא בבניין הכחול. אתה נוסע להם? הנה, מין עם שחר. שחר פה. ראיתי, ראיתי. ועל הגג, על הגג, שחר. יש גם פה בפנים. בפוליף ויש גם מעלינו מעלינו על הגג יש, כן והיה פה גם, אני זוכר אוי נו באמת אתה יודע למה אני עושה את זה, אני עדיין ממשיך לפרוץ בתים, אחי. הירו בי משתי כיוונים. עושים מה שלה. כשאתה חושב על זה לירה, זה טוב שהוא לא מרים לודאוט. עכשיו אנחנו יכולים לחזור לשם לקחת שני לודאוטים. איזה שתי לודאוטים, אין לנו לודאוט אחד אפילו. אפילו יעד All right, we're in a circle. You're ready to fight. No sweat. חיים, היה לך שילדים ולא שמת? לא, לא היה לי. הייתי נותן לך שילדים. היה יפה, אבל איך אתה עושה, איך אתה זז ככה, אני מציץ. אתה עושה על ה... יש לך בעכבר הרי את השתי כפתורים בצד? כן. אז למעלה אתה.
חזק. זהו, אני לא פורץ יותר בתים, אחי, זה נגמר. נגמר העידן הזה. אחי, הוא פשוט פתח את הדלת והתחיל לעוף עליי עם השוטגן. בוח, בוח, בוח. ככה, באמא שלי. שיהיה שבוע טוב. פתאום ג'וני כמוני, זה מה חייב. אני כאן סיגריה נותן היום. פתאום ג'וני כמוני. Gas, get to the safe zone. Scavenger contract located. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their head. It's a well-placed stone. Shachar, the po? Spooky. Get ready to fight, you're next. No, but the telephone. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. No! Hit their arm. Stand by for redeployment.
stated. New objective identified. יש לך מחשב חזק, ספוקי? לא, סתם. מחשב, מחשב. Contract complete. All supply boxes located. In our vehicle. Come, Johnny, come on. אה, זה חבילה. סנייפר דרך הקיר.